היום מכיר במקום שעי, ועיקר התפילין מונח הנצח. ועוברים על איסור דרייתם. בכל התפילין צריך להיות מונחים במקום שיש כוח, עדיין שאפילו הקצה התחתון של הטיטורה מונח על מקום התחלת יקרי שיער. תחתון של הטיטורה מונח על מקום התחלת יקרי שיער. אין להשגיח למי שיש לו שערות ארוכות, ששוחרים עד חצי המתח, כמו שיש לך גם שערות קצת יותר ממה ש... נניח שהמתפילין כתחילת מקום התפילין צריך להיות מתחילת יקרי השיער שבדחת מעלה, כשהשערות מתחילים לצמוח. יותר יותר להניח קצת למעלה משהו זה. פדחת למעלה. מה זה פדחת? פדחת זה נצח. מה זה? אופן נצח, אוקיי, שפדחת. זה החלק הזה, זה נקבל פדחת. החלק קדמי של הראש, זה פדחת. אוקיי, שיער שפדחת למעלה. יותר טוב להניח קצת למעלה משהו זה. משיעור זה, תהר מקום יש בראש, להניח שתי תפילים. זה אין שלא ישמע את המטרם זה. תמיד זה קצת יורד, זה נכון, הרבה פעמים זה מאוד יורד, אז לכן אומר, להרים את זה קצת יותר גבוה. בכל מניחן, המצח, רוב מנהג, קראים, קראים, לא עשו המצווה. בכל מנהג. אוקיי, הבנתי. בכל בעל נפש, להסיר לך בעיריו, שלא ייקשלו בזה, כדי שלא ילחס השלום בכלל פה שיש לך במיוחד. וזהו קרקפתן, ולא מנח, מה זה קרקפתן? ראש. מה? ראש. ראש? ראש זה נקרא קרקפתן. ברמית, הגולגולת, מה שאתה קורא בעברית גולגולת. הבנתי. קרקפתן, ולא מנח תגרם, וגם... הברכה ולבטלה. וגם הברכה ולבטלן. ‫את התפילין שמנחים שלא במקומן, ‫הרי מנחים בכיסן, ‫ואם נשמטו ממקומן, ‫צריך להחזירן תקף. ‫גם ברכה, עין לאיזה סימן כ"ה? ‫עין לסימן כ"ה, ויש הערות. ‫סוף המקום, רוצה לומר ‫שקצה המעברת של תפילין ‫לא יהיה מונח למעלה ‫מקום שמחור שתינוק רופא. ‫עכשיו תקרא את הערות. ‫-35. מי שלא גדלו, לא שערות ראשו לצד פניו, כתב... מה לעשות אחד, כן, יש אנשים שאין להם שערות בראש. שלום, שניח את התפילין במקום... שדרך השערות תצמר, זה שער אנשים. אצל שער אנשים, שער אנשים, אכן, עליו נזהיר, שלא לאותם יותר מהמקומם של מוחו של תינוק רופס. לא יודע למה הוא צריך להזהיר אותו, כולם זה ככה. וכן לגבי מי שנשבו... אשור שרות ראשו. אשור ראשו. כתבו האות חיים ושלום. כתבו האות חיים ושלום. רבן ישחי. רבן ישחי. בשוט ארץ צבי. בשוט ארץ צבי. שיניח במקום שבו היו... שבו היה בעבר. שהיו גדלות. גדלות. שרותיו. גדלות שרותיו בתחילה. עכשיו יש שאלה מעניינת. מי שהשיער שלו... יש כאן, זאת אומרת, יש אנשים שיש להם פה אוויר. מה זה? פה אוויר, אוויר ככה. מה זה אוויר? רק אבל בלי שערות. או בלי, אוקיי. זאת אומרת שהתפילין צריך להיות את, על השערות, אז זה לא טוב. זה לא יודע למה, כי אצל כל בני אדם, זה נקרא כמו אדם שאין לו שיער בכלל, אז הוא יכול להניח, לא יודע למה הוא קצת תסתכל. ומי שצורה גידור, צורתה בתחילת... ראשו היא לא בקו ישר. לא בקו ישר, אלא בעיגור כתב המזכירת השוכן, שצריך לזהר שכל רוקב התיטורם יהיה במקום השיער, שהרי ריבוע התיטורם, הוא הלכה למרכים סיני, מעידה, פשוט צור יעקב, על פתחה זוטם, כתבו, שאף באופן זה מותר להניח את התחילת התיטורה, כי זה בני אדם בדרך כלל, כל המקום הוא מלא שערות, ולכן זה כמו שאמרנו, כמו אחד שאינו שערות בכלל, נניח לפני בני אדם. אף שצדדי התיטור מונחים על מקום, שאין גדלות ועושה רב. ראה הרעבה עניין
היסיבות מעשיית תפילין של ראש הגרלות מאוד, ובקורא תהיה נפקא מינה גם בנידון זה, בן 37. ומטעם זה הכתב אביר לחם, הקמן, בשם שוכן שלמה, שאין לעשות את התפילין של ראש גרלות מאוד, לפי שעל ידי זה לא יוכל להניחן על תחילת מקום הצמיחה כסערו, כמו שכתב לאל, לבית תפילין של יד. וכן כתב בספרו שמי ברת הלשון. וגם זה יראי, אם זה נשמע ידי כבד, זה יראי. כן, מדי. 38, צריך להיות... מי שצומח עשרות על המצר זה לא עוזר. כן. ומי שצומח... זה מקום רגיל שהם בני אדם רגילים, כן. מי שצומחות לו, זה לא... שערות גם על המצר. כתבו בשלושי מרדכי, שהוא פרי חסדם, שיניח דווקא במקום... שדרך השערות לצמוח בראש כל אדם. לצמוח בראש כל אדם, בגובה הראש. לא הולכים לפי השערות, אלא הולכים לפי המקום של השערות. פשוט, כאן רואים כל הזמן שלא הולכים לפי השערות, אלא הולכים לפי מקום השערות. לכן אדם שאין השערות בכלל גם מניחים שם. אדם שיש לו שערות למטה לא מעניין אותנו, כי צריך להיות מקום השערות הנורמליות. וידעת השלו. וידעת השלו, שמה שאין הוגים, היום לברר כשנשמטו התפילים, מקומם באמצע התפילה, הרי זה משום שבשעת התפילה, בשעת התפילה, שבשעת התפילה מסתמה, אין אדם מסיר דעתו מהתפילים, הרי זה כמו שחולץ התפילים, על דעת החסיבן, שאינו מברך עליהם, ובשם חיי אדם, כתב שגם בציור כזה, לברך לא הסין, בסיין המשנבר שם, שמעה שמקום מקום למעט ברכות עטיב. ואם לא נשמטו כל התפילין או רובן מן המקום, אלא מקצתן לבד, כתב אל בשם התז, שאף על פי שצריך להחזירן לקומן, מקום מקום אין צריך לחזור לברכות. זה לא נפסק. זה חידוש קצת, תוך כל פי שזה לכאורה, זה לא תפילין, אם חלק מהתפילין לא על הראש. זה המקום לא נכון, בכל זאת הוא משהו זה לגבי ברכה, לא מברכים. ארבעים. אני שוכח, אפשר לשאול שתי שאלות, אפשר? בבקשה, מה? החזרתי כדורים לגמח והוספתי עוד שני כדורים כמו מתנה לעזור, כמו תרומה לגמח. השאלה היא, האם זה עניין של ריבית להחזיר אותי? זה נחשב בתרומה, נכון? אין שום טיפה, אפילו דבר נכון, אבל בסדר. אתה לא עשית את זה בשביל הריבית, אז זה בשביל לתרום. לא, אבל זה תרומה, אז להוסיף לך ספק של התנפות. ושאל שני, אם בן אדם שם תלית קטן, שונה ממה היה קודם ביום, הוא חייב לברך. עוד הפעם. בן אדם מוריד את התלית הקטנה, באיזו סיבה, בשביל הכביסה, והוא הוא שם תלית קטן אחר, אז הוא חייב לברך? בוודאי. אוקיי, אז אין שום ספק על זה. אם זה לא שלו ושל מישהו אחר? זה כבר תלוי בכללים אחרים. כן, אז אם זה של מישהו אחר, אז... תלוי, אם ישאיר לו איזה עד שיצא, לא יצא, תלוי מה היה. סתם, שאלה. אמרים, אם הוא משאיר לך איזה, בדרך כלל זה בשביל לקיים את המצווה, אז אתה יכול לברך. עוד פעם, אם... משאיר לך בדרך כלל על זה שאתה קיים את המצווה, אז לכן אתה יכול לברך. יכול. אוקיי. אז זה גם בבית מדרש, יש לעשות דבר, אין. מה? אם יש תם, זה אם יש תם תלי, אוקיי, אז אם יש תם תלי בבית מדרש, לא יודעים שמי זה, אם זה שבא גם פרטי בבית מדרש. אז לא מברכים, נכון? סתם תלית בידים... בדרך כלל אנחנו כן יכולים לברך. כן?
אם אתה רוצה לעשות ידי מצווה, אבל אתה לא חייב. אבל אתה יכול להתכוון, אמרת לכם, בגלל שבית המדרש היום, הישיבה לפחות, היא לא שייכת לאדם פרטי. גם לא לקהל. היא שייכת לגוף המשפטי, שהיא נקרא ישיבה, זה לא... אתה לא חייב לזכות בזה. או, בכלל, אוקיי. יכול לכוון לא לזכות בזה. אבל אם אתה מוצא לברק, מותר לו לברק או לא? כן, כי זה ניתן על מנת כן שתוכל לצאת בזה, זה חזר. בגלל זה, אבל אם... אבל זה רק אם אתה רוצה לזכות. ואם בן אדם לדעי זה של בן אדם פרטי, אז אסור לברך? תלוי, אנחנו אומרים, למעלה למדנו ש... זה כבר יותר בעייתי, לא כדאי. אבל שכאן אין מי שיזכה לך את זה. אבל בפשטות הנה למדנו כאן שאפשר, תגיד שאולה. יחל הנה שלם למי ולמי. אמרנו ש... פשטות מברך. אבל זה לא הכי חלק. טוב. קצת בעייתי, בגלל ש... איך אני נשלמי עד מצווה ובאמנו, אנחנו אומרים, אבל אין מי שיקנה כאן. זה סדר שלך, זה קצת לא כדאי. אני לא הייתי מציע לברך. אני מציע לכוון לא לצאת, לא לצאת. בשביל הלגישה תמיד במנחה ומריה, נוגעים לא לברך? מהיר הם נוגעים לא לברך? במנחה זה תלוי. מנחה אני לא יכול להגיד לך שם מה להגיד, כי מעט מאוד בתי כנסת אני רואה לו שם תלית, תופים בתלית ותופים לך. כן, זאת אומרת, פה יש מנהג, יש... אם אתה לא רוצה לקבל לזכות, אתה יכול לקבל לזכות. זה עמותה, בעמותה אתה לא חייב. אבל בגרף כלל, אני לא רואה אנשים מברכים, אבל... בדרך כלל לא מברכים, כי הם לוקשים את זה רק לכבוד. נכון, זה לא בשביל המצווה. לא, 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 בשביל המצווה, אז לא מבחים. So, זאת אומרת, כמו שאתה, המנהג, לא זה רק בשביל הכבוד, בשביל המצווה, בשביל זה, לא לברק, נכון? נכון. אוקיי, בסדר. אוקיי, אז אנחנו ביוד. ביוד. בעורף. שהוא סוף הגולגולת, והוא, כשהוא מניח, יכול לראות שלא יתהפך, לא הקשר שלו. עכשיו השאלה ככה, לא מעל החור. אני הלוך במפורש שלו, לא מעל החור. אנחנו רגעים לשים את זה פה במקום של השקע הזה. זה המקום הנמוך, נכון? על או לא? לא, לא. לא צריך להיות מקום הנמוך, יכול להיות על ה... אני ראיתי פעם ספרים שדנו על זה אריכות רבה, אבל לא נראה שיש משמעות להלכה. אני יכול לראות שהוא יתפק וכאשר ולא יבצועה, ובשרוש דיינו רואה כשהוא מניח סביב ראשו. רגע, בוא נראה, רגע, בוא נראה משתגור, אומר כאן חידוש גדול. שהוא סוף הגוגולן. והוא... נגד הפנים, ולא נגד הגרון. יטוב שהיא מונח עיקר קשה למעלה מן הגומה. איפה זה? איפה זה הכל? הוא משלמו רק. איפה? אוקיי. של ראש ודנו אילי שהוא מניח סביב ראשו, ומשווה שוטב גדול במקום הקציצה, בכל צד ירגיש, ומונחים כראוי. איפה אתה קורא? לא, לא, בעורף, למה הם? כן. לא, כן. כן, שהוא סוף הגולגולת,
והוא, או, דיברתי, דיברתי טוב. והוא נגד הפנים, ולא כל כך למטה כנגד הגרון. אוקיי, למדתי. וטוב שיהיה מונח עיקר הקשר למעלה, מהגומן, ועל כל פנים יש לזהר, שלא יהיה אפילו מקצת הקשר מונח במקום פנוי מסיער. דשן הוא מפרק את הצוואר ולא עורף. וכן יש לזהר שתהיה הרצועה המקפת הראש, מצומצמת ומהודקת סביב ראשו, ולא יהיה ההקף הרצועה גדול מהקף הראש. ואז איקה תרתי לראותה. קרה, תסריכים, הידוק ממש, ובעינן הקשרתם לו, והדיוק היא קשירה. הידוק הקשירה. שנית, תהיהם הם רפואים סביב ההקף ראשו, יפור הקצוצה. לפניו, עם בצחור, או יפור הקשר לאחריו, המטה בצבע רום, לא יהיה מקומם הראוי להם. זה רם הדבר, שתהי באמצע. רוקם הראש, ולא יטע אותם לצד אחד, כדי שיתקיים בגלות התגוס במנחה. והרבה מהאחרונים קפלו דעים שינה בזה, לא קיים מצוות ולם, וצריך לזהר בזה. גם נכון לזהר לכתחילה, שלא יהיה התפילים גדולים יותר. ואז אי אפשר כמעט שיהיו מודקים על הראש, וגם שיהיו מונחים על מקומן. אם הם מונחים בראש, כדין. בגובה הראש, כדין אינם מודקים. וגם הקשר לא יבוא מקומו כדין. וגם הקשר לא יבוא על מקומו כדין. ועין לקמן, בסימן רמבית, בסעיף מם א', מה שכתב נשם. מנזיים. שנראה כאין דלת, כי שתי רצועות יוצאות מתוך הקשר למטה, אותה היוצאת מצד שמאל, המניח נמשכת לרחבה כמו גג הדלת, ואותה היוצאת לצד הימין נמשכת באורך למטה כמו רגל הדלת, אל רבה. יראה שלא יתהפך הקשר בעשייתו ובדרישתו, בעין לקמן בסימן מרבית, סעיף מרבית, מה שכתב נרשם. אוקיי, הערות. הערות. 41? 41. כן. וגם מי שיש לו צמיחת שיער בצווארו, בהמשך העורף, כתב במגדם שאינו נחשב לעורף, אלא רק עד סוף. רק עד סוף עצם הגולגולת. גולגולת, כן. כן. 42. כמעט ש... בזמננו, אין נמנעים להסתכל במראה, ואין בכך איסור שלא ילבש. הורה אגב לבל ישיב שמן הראוי לראות במראה עם התפילין ולכות מקום הנכון. היה בדקת הסיבה שהיה לראי, להסתכל בראי לראות עם התפילין בסדר. רצוע שהקפה גדול יותר מראשו דעת הישיב שאין מועיל לקפל וקישור אותה בצדה. ארבע. אי אפשר לעשות את זה בצד לקשור שיהיה. לקפל, יא, הבנתי. אינני יודע למה. טוב, לכן הוא מביא את הרב ישיב. אולי זה לא יציב, אולי ניתן להיפרק אולי. יכול להיות, אני גם חושב שזה לא... מרים וארבע, שם כתב שיש, שעושים קשר כמם סתומה בשלים, ותפארת אריה, הסכים עם התשובה מהבה שקשר של דלת יותר מקוון בדינה. ראה מה שכתב נשם, עוד כתב שם, שאין לעשות קשר העשוי והשמית אנה והאנה. ובטעם הדבר כתב ברווח השם, שקשר כזה לא עדיף מעניבה, ומצפה שיהיה קשר לא עניבה. אז
זה פעם ב-5. אני אם יצא... לא, לא, זה נפל. נפל עכשיו. זה לאלף? מה? תודה, אני רוצה שיהיה השחור. אני רוצה שהשחור, אבל רוצה לצד חוץ, ולא יתהפכו. השאלה היא, על מה מדברים? האם מדברים רק על החלק של הקירה, או כל התפילות? אנחנו מקפידים לכתחילה שזה יהיה הכל, הכל נכון, זה לא ברור, זה רק לכתחילה, אני חושב. זה לא עיקר התפילות. בין של יד, בין של ראש, ישרלי שהרצועות שיהיו תולעים לפנן והגיעו עד התבור, או למעלה ממנו מעט, רוחב הצבעות של יד ושל ראש, כאורך שעורה לפחות, מעין בכי משיעור אורך הרצועות, ורחבן, אם אינו מוצא אחרות, מניחים כמות שהן עד שימצא אחרות בשיעור. אני לקחת קצת, תגיד, נרוח עוד זרוע של יד וכאורך שעורה לפחות. זה בלברך, נכון? פחת בשיעור עוד זרוע, אבל מניחים כמות שעד שימצא רק בשיעור של ראש. תמונם של ראש, טוב, יותר, נראים. נראים, אבל תמיד בפני הרוב, אין דרך ארץ לגלות אפילו בפניו. ובשל יד, אין להקפיד אם הם גלויים ומכוסים. נראה לי, ועכשיו שאין מניחים אלא בזמן קריאת שמע ותפילה, אפילו תמיד בפני רבו יכול לגלות אף בשל ראש, וכן מנת שלא לזהר. אז זה נכון? כן. ‫שזה כן. ‫-לא מתחיל. ‫מה בנחת? ‫-לא יתפכו. ‫לא יתפכו. ‫ואם יתפכו, ‫מידה לחסידות, ‫ולהתענות עום, ‫לדות בצדקה, ‫בין להקיד שלא יתפכו, ‫אלא מה שמקיף את הראש ‫ואת הפיפורת פעם אחת, ‫והמה שקורך, אחר כך, וכן מה שמשתושב בנם מרצועה של תפילן שראש אין צריך להקפיד כלל שלא יתפק, כפי שאינו בעיקר המצווה. אבל מכל מקום, משום נוי המצווה, ראוי להפוך שיהיה השחור לצד חוץ, אפילו בהמותן. אוקיי, מהמתן בין של יד, הנה בשל יד שהוא רואה כשהוא מניח, מניח, יכול לראות שלא יתהפך, לא הקשר ולא הרצוע, ובשל ראש דאינו רואה כשהוא מניח סביב השם, אם משמש מוטב ידו במקום הקציצה, בכל צד ירגיש עם מונחים ראוי, נח, על התבור, ואם הוסיף על זה להתלנבן, או למעלה. בעין, בחידושי, בחיד העגל, וכן בארצות החיים, דמאסקי, בשל ימין עד התבור, בשל שמאל עד החזה, ובתור, כתב עוד, כפי שאומרים, בשל ימין עד המילה, בשל השמאל עד התבור. זה טוב, נשאיר גם אחר, שם יעזור, נדע, כי זה כדאי עוד פעם לעבור על זה. אוקיי, בסדר. זה אנחנו לא נשתדל.